בוקר טוב! עצלנים! לקום יום מיוחד היום. יש יום הולדת היום. לזושה. בוקר טוב זושה! בוקר טוב זושה! עוד חמש דקות. עוד חמש דקות. כולם עליו. מזל טוב זושה. לחשוב בלב, אני רוצה כפית. בתיאבון. אדוני, אדוני לא להיות עצבני. כן, כן. לא רוצה כפית. יש למעלה עשרת חמוציות. ועכשיו נעבור לקסם הבא. קסם הבא הוא קסם טלפתיה מדהים, פשוט וקל. שלא צריך בשבילו שום דבר חוץ מאשר מתנדב שיודע קצת חשבון. שלום מתנדבת שיודעת חשבון. שלום. תעצמי את העיניים. תבחרי איזה מספר שאת רוצה בין 1 ל-9, כולל 1 ו-9. בחרת? כן. אל תגידי לי, תרשמי פה שהמצלמה תראה. בחרת. תכפילי את המספר שבחרת ב-9 בבקשה. 1. תחברי את שתי הספרות של התוצאה ביחד. 7. תכפילי ב-10 בבקשה. 1. תורידי את המספר שבחרת בהתחלה ותגידי לי כמה יצא. 85. תסתירי את זה ממני שאני לא אראה. מסתירה. המספר שבחרת הוא 5. זה נכון? כן. תראי לי. איך עושים את זה? זה קל, זה עניין חשבוני פשוט. כדאי ללמוד מתמטיקה וחשבון. תמיד אמרו לי את זה. את בחרת את המספר 5. מכפילים את זה ב-9, לא משנה איזה מספר, תבדקו, זה עובד עם כל הספרות מ-1 ל-9. 5 כפול 9 שווה? 45. 45. ביקשתי ממך לחבר את שתי הספרות, וזה נתן 4 ועוד 5, 9. Mm-hmm. 9 כפול 10, כמה זה יוצא? 90. ביקשתי ממך להחסיר את המספר הראשוני, שזה 5 מה-90, מה יצא? 85. מה שאני עושה בלב אחרי שהמתנדב אומר את המספר 85 זה 90 פחות 85, כמה זה יוצא? 5. זה המספר שהמתנדב בחר. בהצלחה. את זה לא לומדים השבוע.
אולי בהמשך.